מה הדין? אדם שהוא התחיל תפילת שחרית, כן? מתחיל תפילת שחרית, פסוקי דזמרה, קריאת שמע וברכותיה, מתחיל את התפילה. ובאמצע עובר לפניו זקן, בגיל 70, או תלמיד חכם. האם אתה חייב לעמוד מלפניו, או שנגיד שאתה עוסק במצווה, פטור מן המצווה? כן, אתה עכשיו מתפלל, תפילת שחרית, התחלת את התפילה, פסוקי דזמרה. האם אומרים עוסק במצווה, פטור מן המצווה, או שחייב לעמוד? מה אומרים? שהוא צריך לעמוד. למה לא אומרים עוסק במצווה? למה לא נגיד עוסק במצווה, פטור מן המצווה? לא, למה? גם הוא מצווה, למה? אתה לא מכבד אותו. למרות שזה מהתורה וגם זה מהתורה. שתיהם באותו דרגה. תפילה, בסדר. מה אתה אומר? יכול לעמוד, להמשיך גם ללמוד, זה לא סותר. לא חייב להפסיק וזה כדי להתרכב מזה. כן, בוא נראה. יפה, כן, ביחד, נחבר את זה ביחד. בגמרא, במסכת בבא בתרא, הגמרא אומרת, שם הגמרא מביאה שתי ברייתות, האם מותר לחלוק לכבוד לתלמיד בפני הרב, כן? האם מותר, יש לך עכשיו הרב נמצא פה, ויש את התלמיד של הרב, האם מותר לך לכבד את התלמיד בפני הרב, כן? כביכול שאתה מכבד את התלמיד בפני הרב, אתה כביכול מזלזל בכבודו של הרב. אז אומרת הגמרא, שהלכתה חולקים כבוד לתלמיד בפני הרב. באמת, אם הרב נמצא, אתה יכול לכבד את התלמיד לפניו. ורש"י כותב, במסכת סוטה, רש"י מסביר, שתלמיד קטן יכול לחלוק כבוד לתלמיד גדול, אף על פי שהרב נמצא. ולמה? הוא אומר, זה לא גנאי לתלמיד חכם, ההפך, זה הכבוד של הרב, שאתה מכבד את התלמיד שלו לפניו, שהוא רואה שהתלמיד שלו ככה מכבדים אותו, זה הכבוד של הרב. לפי זה, כתב הרב עובדיה בילקוט יוסף הראשון, בחלק א', זה הרב עובדיה כתב, את ההתחלה. את הראשון הרב עובדיה הוציא, שם הוא כותב, שמי שעכשיו עוסק בפסוקי דזמרה, או בקריאת שמע וברכותיה, כמו ששאלנו, הוא אומר, ועכשיו נכנס לפניך זקן, עובר לפניך זקן או תלמיד חכם, שהוא בתוך 4 אמות, אתה חייב לקום מלפניו, אפילו שאתה נמצא באמצע פסוקי דזמרה, אתה חייב לקום מלפניו. ואף על פי שעכשיו אתה עוסק בשבחו של מקום, אתה פסוקי דזמרה, משבח את הקדוש ברוך הוא, אז כביכול אתה מבצע, אם אתה עכשיו מכבד את התלמיד חכם, שאתה באמצע לשבח את הקדוש ברוך הוא, אז אתה מכבד את התלמיד חכם בפני רבו, בפני הקדוש ברוך הוא, אז איך זה מותר? אומר הרב, בגלל שכמו שאמרנו, חולקים כבוד לתלמיד בפני הרב, לכן מותר לכבד את התלמיד, לעמוד לתלמיד חכם, אף על פי שאתה נמצא באמצע פסוקי דזמרה. בפרט פה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו את המצווה הזאת של מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אז הרב חלק כבוד לתלמיד, הרב אומר לה, אתה צריך לעמוד בפני התלמיד, אז לכן ודאי גם באמצע פסוקי דזמרה צריך לעמוד בפני הרב.